אחרי שניצחו בכמה מאבקים ציבוריים, החליטו גולשי עגלים בהרצליה לנסות לתרגם את אהדת הציבור לכוח פוליטי ולהתמודד עליהם מושבים במועצת העיר. רפי ברבירו פגש אותם בסביבתם הטבעית, חוף הים. הבחירות הקרובות האלה זה הסיכוי האחרון שלנו להציל את מה שחשוב לנו. יש הרבה רשימות צעירים המתמודדות לרשויות המקומיות, אבל רק אחת מהן נולדה כאן, בחוף הים. אנחנו מרשימת צעירים בסביבה נטו, ואנחנו נלחמנו בעצם על החוף הזה מול העירייה. הים השקט שקיבל את פנינו בחוף הרצליה קצת בייס את הגולשים שהפכו לפוליטיקאים. אבל אל תטעו, המהפך הזה לא קרה להם בין לילה. יבוא אליך פקח, רק בגלל שנכנסת עד לברכיים, ויתן לך כאן של 470 שקל. המאבק נגד עיריית הרצליה, שסגרה בפניהם את החוף לפני כשנה, הוא שהביא להתגבשות הרשימה. המטרה הסופית של העירייה בעניין הזה פה, היא לסלק את המתרחצים והגולשים, ובעצם להפוך את זה לחוף פרטי, לקהילת אופנועי הים. יצאנו במאבק, ארגנו הפגנה גדולה מאוד שנה שעברה, הגיעו אליה בערך 400 איש. מה שאנחנו רוצים זה שיהיה לנו את הכוח לעשות את הדברים שעשינו מבחוץ, ושהרבה יותר קשה לעשות אותם מבחוץ, לעשות אותם מבפנים. תקנו את החוק במשהו דפוק. גם המאבק המתוקשר על טיילת חוף זבולון שכנע את הגולשים שיש להם מה להגיד במועצה. ברגע שהתקבל פסק הדין, עיריית הרצליה החליטה שהיא מגישה ערעור לבית המשפט העליון. זה היה מבחינתי הקש ששבר את גב הגמל, והבנתי שמרגע זה העשייה שלנו צריכה לעבור למגרש הפוליטי. כי הרצליה בסופו של דבר יכולה להפוך להיות חוד חנית בנושא הפעילות הימית. יחד הם חברו לסיעת צעירים וסביבה נטו בראשות מאיה כץ, מי שהייתה יועצת שר החינוך לשעבר וחברת מועצה מזה 5 שנים. סיעת צעירים נטו והסביבה מתמקדת בהרבה מאוד תחומים. אחד התחומים המרכזיים זה תחום הדיור, נושא נוסף זה תחום החינוך, תחום התחבורה. נכון, אנחנו סיעה של צעירים, אנחנו הגענו מתוך המקום שאנחנו חייבים לדאוג היום לעצמנו בתוך המועצה. החברים הצעירים התארגנו מהר מאוד לא רק על מטה בחירות, אלא גם על דרך יצירתית להעברת מסרים. אנחנו רוצים לדבר על זה שזה 32 ילדים בכיתה גג, ניקח את הקופסת סרדינים, שמייצגת בעצם צפיפות, ואז נוכל להעלות את זה בעצם לפייסבוק ולרשום שהיום זה המצב שקורה, ומה אנחנו בעצם רוצים לעשות אחרי הבחירות. אנחנו רוצים ויודעים להילחם עבור דברים שמעניינים אותנו, עבור דברים שחשובים לנו, עבור דברים שאכפת לנו. החוף בהרצליה, כמו בכל הארץ, הולך ומצטמצם לאיתו. בקצב הזה, עד שהם ייבחרו, אולי כבר לא יהיה על מה לשמור.